שורה, החליפו את כולם בשלפונים של עצמם, ולמרית העין הם נראים אותו דבר הבא. משהו קורה כלום, בכל זאת מישהו ישאל הקפסול ומעני בחילות, לא צריך להביא דף אחד עם ששת העצור, לשפוך את זה לשיר כמו הספר לפיור. Yeah.
חזק. למה זה הכל לא שום דבר? העולם שלי כל כך קטן, ונכנסתי לאזור לא מוכר, שלא אמור להיות לי קל. מה בי חיים ביום כל הגדר? לא רוצה כל צד להביא ביחד, לא יכול לעמוד מה כל המשמעות. נכון לזה למה תהיו לך לשאר.